עם הרגליים, אני מטיבק כאילו עם הרגליים, עושה את התנועה של הרגליים, אוקיי, ידיים בחץ. מתישהו אני אומר לך, מתישהו אני אומר לך להתאפר, או שנגמר לך אוויר, תראה לי איך אתה הולך להתאפר. אתה צריך להסתובב, יאו, יפה מאוד, זה התנועה. נכון מאוד, זה התנועה. על זה אנחנו הולכים לעבוד בעיקר היום, על עבודה של ביתיים סנפירים. תן לו לנסות להגיע לבד, בסוף אם אתה צריך, ותפוס רגל. יפה, ככה 20 פעמים.